כבר היום יש לא מעט מדינות שנשענות על 30, 40, 50, 60 אחוז של חשמל מאנרגיה מתחדשת. 30, 40 אחוז רק משמש ורוח, זה כבר קורה בלא מעט מקומות. אצלנו רק 2 אחוז מהחשמל שלנו מגיע מאנרגיה סולארית, לצורך העניין, מאנרגיית, אנרגיה מתחדשת. ברירת המחדל בייצור חשמל כיום בישראל זה פחם וגז. עכשיו, כמובן שהדבר הזה מתאים לחברת החשמל, כי זה בידיים שלה. ברגע שהיא ייצור מבוזר משמש, זה יוצא משליטתה. משרד האנרגיה, התפיסה הזו מתאימה לו, כי היא תפיסה ריכוזית, ויש למשרד האנרגיה תפיסה מיושנת של אנרגיה ריכוזית, של פחם, דבר שאפשר לגעת בו, דבר שאפשר לאחוז בו, דבר שאפשר להחליט כמה כמויות אנחנו נחזיק, כן? ולכן, מבחינת משרד האנרגיה, האנרגיה המועדפת לייצור חשמל היא פחם. ולכן כשמבקשים לקדם אנרגיה סולארית צריך להפעיל חזון, מנהיגות, לאסור מכשולים, לפלס איזושהי דרך ולהתמיד ללכת בדרך הזו. משרד האנרגיה על מנת להמשיך בדרך שלו, שהיא הדרך של הפחם, המשיך לא להפעיל מנהיגות ולתת לדברים לזרום. כשאנחנו לוקחים פחם, נפט או גז, אנחנו מוציאים אותם מהאדמה או מקרקעית האוקיינוסים, אנחנו שורפים אותם, אנחנו למעשה משחררים אותם באטמוספירה, והם גורמים לשכבת גזי החממה להיות יותר עבה וצפופה ולאגור יותר חום. אם אנחנו ממשיכים ואנחנו לא משנים שום דבר במדיניות שלנו, כדור הארץ יתחמם בכ-5 מעלות במהלך המאה הקרוב, זאת אומרת ב-90 שנים הקרובות. ומכיוון שזה הנושא העיקרי למעשה שהמדינות התלבשו עליו, ושמו את המאה הנוכחי, המאה ה-21, בסימן של המעבר מדלקים פוסיליים, מעבר מנפט, מעבר מגז, מעבר מפחם, לאנרגיות מתחדשות, פיתוח של אנרגיית שמש, פיתוח של אנרגיית רוח וביוגז וכאלה. יש מדיניות של משרד האנרגיה שהיא מדיניות שמבחינה היסטורית היא לא עדת לאנרגיות המתחדשות. והמדיניות הזו היא גורמת לכך שהמון המון חסמים צצו. אם אנחנו מסתכלים היום על בן אדם פרטי שרוצה להתקין גג סולארי, הוא צריך לעבור סחבת בירוקרטית מאוד מורכבת, שהשיא שלה דרישת רשויות המס, שיגש לרשות המס וירשם כעסק ויפתח תיקים ויגיש דוחות ויעשה תיאומי מס. הדבר הזה גורם לאנשים לא ללכת למקום הזה של התקנת גג סולארי, למרות שזו השקעה, כשמבחינה כלכלית היא השקעה כדאית. היו המון הסדרים בארנונה, כל עירייה נהגה לגבות מה שהיא רוצה על גגות סולריים, זה יצר המון אי ודאות. זה חלק מהמאבק שאנחנו ניהלנו שם מול הרשויות, מול משרד האוצר ומשרד האנרגיה, והדבר הזה הבשיל והגיע הפטור גם ממעמד של ועדת הכספים, אז הגיע הפטור מנושא ארנונה. יש פה תהליך שהוא ארוך מאוד, שהוא לוקח לתהליך הזה 4 חודשים, עם המון שלבים, המון בירוקרטיה מול משרד האנרגיה, מול חברת החשמל. את התהליך הזה צריך להפוך להרבה יותר פשוט ונגיש לאזרחים, כמו שקורה במדינות אחרות, שבהם התהליך לוקח 2-3 שבועות, ולא יותר. כך אנחנו נייצר מקום בישראל, שקצת בדומה לאוסטרליה, שמיליון גגות סולריים שם ב-6 שנים הותקנו, ואצלנו אנחנו מדברים על בודדים ממש, ממש הרבה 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 פחות מזה, וזה פוטנציאל אדיר שאנחנו מפספסים.